שלום לכולם, אנחנו בהרצאה מספר 5 בקורס תכנות מונחי עצמים בשפת C++. בהרצאה הקודמת אנחנו דיברנו על העמסת אופרטורים, חזרנו על בנאי העתקה ודיברנו על אופרטור שווה ואיך אנחנו מממשים מחדש את האופרטור שווה ועשינו הרבה דוגמאות. במפגש זה אנחנו נדבר על משתנים ומתודות סטטיות, אנחנו נדבר על מתודה חבירה ומחלקה חבירה, ואנחנו נדבר על שורת התחול ושוב נעשה מספר דוגמאות בנושא. לכל מחלקה יכולים להיות תכונות סטטיות ומתודות סטטיות. פירוש של תכונה סטטית ומתודה סטטית שהמשתנים סטטיים ומתודות האלה שייכים למחלקה כולה עצמה ולא לעצם ספציפי. ולכן מה שאנחנו צריכים להבין שיש לנו בעצם העתק אחד של משתנה סטטי עבור כל האובייקטים של מחלקה, ויש לנו בעצם מתודה סטטית אחת עבור שוב כל העצמים עבור כל האובייקטים של אותה מחלקה. אז המילת מפתח פה one per class, וזה אפילו פיזית כולל הקצאת מקום אחד ספציפי לכולם. אז בואו נתחיל כרגיל מתחביר של מתודות ומשתנים סטטיים. אז איך אנחנו מכריזים? אז קודם כל אנחנו משתמשים במילה שמורה סטטיק. ואז אם אני רוצה להכריז על משתנה, אז אני כותבת static type ושם המשתנה, variable name. ואם אני רוצה להכריז על מתודה סטטית, אז אני כותבת static type method name, רשימת ארגומנטים וארגומנטים. איך אנחנו יכולים לגשת למשתנה סטטי? או דרך אחד העצמים, שם העצם נקודה שם המשתנה, או דרך מחלקה, שזה חדש. ואז אני כותבת שם המחלקה, אופרטור נקודתיים נקודתיים, אופרטור של טווח הכרה, ואז שם המשתנה או שם המתודה שאני רוצה להפעיל. מה שאנחנו צריכים לדעת, שמשתנה סטטי קיים אפילו לפני שקיים אובייקט כלשהו למחלקה. כי משתנה סטטי הוא משתנה מחלקתי. אז לכן אפילו אם אנחנו לא יצרנו אף אובייקט, משתנה הזה קיים. והוא ממשיך להיות קיים גם אחרי שאנחנו מסיימים עם כל האובייקטים, ונניח מסלקים את כולם, מחסלים את כולם, ומשתנה סטטי עדיין קיים. שם נוסף למשתנה סטטי משתנה מחלקתי בגלל זה, class variable, כי זה משתנה שהוא שייך למחלקה. משתנה סטטי צריך להיות מאותחל בערך כלשהו. נהוג להתחיל בערך 0, או נל אם זה מצביע, אבל אפשר להתחיל גם בערך אחר, לדוגמה אם אני רוצה לעשות מספר ID של הסטודנט ואני רוצה שמספר הזה יתחיל מ-1000, אז אני בהתחול לכתוב 1000. הגדרה או התחול של משתנה סטטי צריך להופיע מחוץ למחלקה בגלובל סקופ. עוד מעט נראה את זה ונדבר על זה. שימוש קלאסי מאוד מאוד נפוץ במשתנה סטטי זה מונה. אם אני רוצה לספור כמה אובייקטים יש לי, אם אני רוצה לספור כמה פעמים עשו פעולה מסוימת, אז זה מאוד נפוץ להשתמש במשתנה סטטי לצורך ספירה. בואו נסתכל על הדוגמה הזאת. אז אנחנו בקלאס static example. יש לנו כאן משתנה סטטיק שנקרא static encounter. ותשימו לב, כל פעם שנוצר לנו אובייקט אנחנו עושים בבנאי counter++, וכל פעם שמחסלים אצלנו אובייקט, אנחנו עושים counter מינוס מינוס. עכשיו תשימו לב מה שנאמר קודם, משתנה סטטי צריך להיות מאותחל לקבל את הערך מחוץ למחלקה. אז הנה כאן אצלי הסתיים class static example, ומתחת לstatic example אני מכריזה או נותנת איתחול לקאונטר, אז צורת כתיבה, אנחנו עוד פעם כותבים int counter, רק לפני counter אנחנו כותבים שם המחלקה, static example נקודתיים נקודתיים שווה 0. וככה אנחנו נותנים איתחול ערך התחלתי למשתנה סטטי.
אז בואו נסתכל על הדוגמה הזאת, ואנחנו רוצים לדעת מה יהיו הערכים שמודפסים. אז אנחנו משתמשים פה בסטטיק אקזמפל, כמו שראינו קודם, ודבר ראשון שאני רוצה לבדוק, האם באמת המשתנה הזה, מחלק T-counter, קיים עוד לפני שאני יצרתי אובייקטים. אז אני עושה cout static example נקודתיים נקודתיים counter, ואני כרגע מקבלת ערך 0 על המסך. עכשיו שאלה לפני שאתם ממשיכים. כמה אובייקטים אני יצרתי בשורה 2 של main? אז מי שלא מבין, אז אני יצרתי 4 אובייקטים. אני יצרתי אובייקט A באמצעות בנאי הריק, וקאונטר עשה פלוס פלוס, מ-0 עבר ל-1. ואני יצרתי 3 אובייקטים במערך B בגודל 3, מסוג static example, גם אותם יצרתי באמצעות בנאי הריק, וכל פעם קאונטר פלוס פלוס, קאונטר פלוס פלוס, קאונטר פלוס פלוס. אז קאונטר עבר לערך 4. עכשיו שורה שלישית במיין אני מייצרת פוינטר, או אני מכריזה על פוינטר, static example כוכבית C, מקבל new static example, אז גם פה אני משתמשת בבנאי הריק של מחלקת static example, אז קאונטר הפך לערך 5, ולכן cout a.counter כרגע מדפיס לערך 5. אם אני ארצה להדפיס b1, נקודה קאונטר, אני עדיין אראה את הערך 5. ואם אני דרך C ארצה לגשת לקאונטר, אז תשים לב, מכיוון ש-C זה פוינטר, אז לגשת בבקשה באמצעות חץ, C חץ קאונטר, גם ידפיס לנו ערך 5. ואם אני אכתוב כרגע static example, נקודתיים, נקודתיים קאונטר, אני גם אראה ערך 5. אוקיי, שורה הבאה במיין, delete C, אנחנו מפעילים מחסל, מחסל עושה counter מינוס מינוס, ולכן עכשיו שאני מדפיסה את הסטטיק אקזמפל counter, איזה פלא אני רואה על המסך ערך 4, כי counter מ-5 ירד ל-4. במקום static example נקודתיים נקודתיים counter, יכולתי גם לכתוב a נקודה counter, והייתי רואה אותו הערך. שאר האובייקטים מחוסלים ברגע שאנחנו מגיעים ל-return ויוצאים מבלוק בו האובייקטים מוגדרים. תשימו לב, חיסול האובייקטים מתבצע בסדר הפוך מיצירה. אז קודם אנחנו מחסלים את המערך B וכל האובייקטים שבו, ורק אחר כך את האובייקט A. מתודה סטטית מגדירה דפוס פעולה של מחלקה כולה. ולכן באופן כללי היא צריכה להתייחס לא לערך של אובייקט ספציפי, אלא היא צריכה להתייחס למחלקה כולה. ניתן להפעיל את המתודה, שוב, בלי ליצור אובייקטים, ולכן מה שמתודה סטטית משתמשת בתוכה, זה או במשתנים סטטיים או במתודות סטטיות אחרות. הפעלה של מתודה סטטית אנחנו יכולים לעשות כמו קודם, או דרך שם האובייקט, שם העצם, נקודה, שם המתודה, או דרך שם המחלקה, נקודתיים, נקודתיים, שם המתודה. אזהרה, דבר שחשוב לנו להבין. מתודות סטטיות מתייחסות לא לאובייקט, אלא למחלקה כולו. ולכן במתודות סטטיות לא ניתן להשתמש ב-this, שזה הפסבדו פוינטר של אובייקט על עצמו. לא ניתן להשתמש במשתנה שאינו סטטי, כי משתנה שאינו סטטי, אז איך מתודה סטטית תדע מתוך סך הכל האובייקטים שקיימים איזה ערך לקחת? ובמתודה סטטית אני לא יכולה לעשות קריאה למתודה רגילה, זאת שגיאת קומפילציה, אני יכולה רק להשתמש במתודות סטטיות אחרות. אז כל הדברים שהזכרתי כרגע, אם אתם תכתבו אותם בתוך מתודה סטטית, אתם לא תפספסו אותם, אתם תקבלו שגיאת קומפילציה. אז בואו נסתכל על הדוגמה של מתודה סטטית. אז אנחנו בקלאס static method, בתוך הקלאס הכריזו אצלנו static void f, ותשימו לב, במיין מפעילים את ה-f עם ערך i דרך שם המחלקה. היתרון של מתודה סטטית, שהיא קיימת גם בלי שיש לנו אובייקטים. ואני יכולה להפעיל אותה דרך שם המחלקה.
החיסרון שאני לא יכולה להשתמש בתוכן של אובייקטים או במתודות אחרות של מחלקה רגילה, לא מתודות סטטיות. אז זה גם החיסרון. מתי אנחנו הרבה פעמים רואים דוגמה למתודות סטטיות? שיש כל מיני נניח פונקציות שהן נוסחה. לדוגמה, מס. כשאני רוצה לחשב סינוס או קוסינוס או לוגריתם, יש לי נוסחאות איך לחשב אותה. אז זה לא משהו שקשור לאובייקט ספציפי, זאת נוסחה כללית. העבירו ערך, אני מחשבת את הערך. אז לכן, הרבה פעמים יש לנו מחלקות שלמות, שכמעט כל התוכן של מחלקה זה מתודות סטטיות. כי מדובר במתודות עזר. כמו להעביר קילומטרים למייל ומייל לקילומטרים, גרמים לקילוגרמים, ועוד כל מיני פונקציות עזר, מתודות עזר שאני צריכה. אז אם אני רוצה מתודה שאני יודעת שאני לא רוצה להפעיל אותה דרך האובייקט, אלא אני רוצה להפעיל אותה דרך שם המחלקה, אז מומלץ לעשות את המתודה כמתודה סטטית. אז בואו נסתכל על הדוגמה ושימוש פה במשתנה סטטי ומתודה סטטית. יש לנו קלאס יוזר, יש לנו משתנה ID רגיל, ויש לנו static int next ID, שזה ה-ID של משתמש הבא, וה-ID אצלנו מאותחל בערך 0, והאתחול הזה אנחנו רואים בגלובל סקופ מחוץ למחלקה. מתודה סטטית, next user ID, עושה שימוש רק במשתנה סטטי, עושה next ID++, ומחזירה את ה-next ID. אז תשימו לב, מתודה סטטית משתמשת או במתודות סטטיות אחרות או במשתנים סטטיים. לעומת זאת, מתודה רגילה, שימו לב, בנאי של קלאס יוזר, זאת מתודה רגילה. בנאי של קלאס יוזר כן יכול להשתמש ב-next user ID במתודה סטטית. לדוגמה, ID עכשיו מקבל next user ID. ואני יכולה להפעיל את ה-next user ID גם ללא כתיבה של שם המחלקה. אם אני כותבת שם המחלקה, זה יותר נפוץ אם אני מחוץ למחלקה. אם כאן הייתי כותבת ID מקבל next user ID, אז אנחנו היינו יודעים שאנחנו מדברים על next user ID של הקלאס הזה, של הקלאס user. אוקיי, אז תשימו לב, מתודה רגילה, user, בנאי, היא יכולה להשתמש במתודה סטטית. ההפך לא נכון, וזה לא יתקמפל. אז עכשיו כל משתמש שנוצר אצלנו, מקבל את המספרים רצים 1, 2, 3, 4, 5, וככה אנחנו ממשיכים לספור את המשתמשים בקוד הזה. בואו תנסו לענות על השאלה שרשומה כאן, האם התחול של משתנה סטטי מתבצע בתוך המחלקה, מחוץ למחלקה, בעצם הראשון של המחלקה. טוב, אז מי שהקשיב למה שנאמר קודם יודע שהתחול של משתנה סטטי, משתנה מחלקתי, מתבצע מחוץ למחלקה. סיכום ביניים קצר. מתודות שלא סטטיות יכולות לגשת לכל הממבר של המחלקה, גם לסטטיים וגם ללא סטטיים. מתודה סטטית יכולה לגשת רק לתכונות משתנים סטטיים ומתודות סטטיות. זאת אומרת, רק לממברס שהם סטטיים של המחלקה. אז סיימנו לדבר על משתנה סטטי, אנחנו נראה שימוש במשתנים ומתודות סטטיות.